חז"ל אומרים במדרש שמתוך 100 בני אדם שמתים, 99 מתים בפשיעה. מה זה בפשיעה? הם מתים לא בזמן שאלוקים קבע להם, מתים לפני הזמן, כי הם פשעו בשמירת הגוף שלהם. אצלנו נראה, כשרואים אדם שמת, אומרים טוב, הוא מת בזמן שאלוקים קבע לו. כך בדרך כלל אנשים רגילים לדבר. למה הוא מת בגיל 80 ולא בגיל 82? כי אלוקים קבע לו למות בגיל 80. חז"ל אומרים ש99 בני אדם יכלו לחיות עוד כמה שנים כשהם בריאים, אבל פשעו בשמירת הגוף, רצו ליהנות ממה שמיותר. התורה אומרת ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, תשמור על הבריאות של הגוף. הזכרנו כבר את הכללים שהרמב"ם אומר, הבאנו ברחבה בספר מפתחות לחיים, את הכללים שהרמב"ם אומר בשמירת בריאות הגוף, כדאי לחזור עליהם שוב, כדי שנזכור אותם. משפטים קצרים וחזקים, הרמב"ם מעריך בזה, אבל המשפטים התמציתיים של דבריו, אומר הרמב"ם, כלל ראשון, שיוכל האדם מה שבריא לגוף ולא מה שטעים לחך. בדרך כלל כשאדם רואה מבחר של מאכלים לפניו, או פותח את המקרר, הוא בודק מה הכי טעים לו עכשיו. אומר הרמב"ם, צריך לשנות את התפיסה. מהיום פותח את המקרר, מגיע לאולם, יש סלטים על השולחן, יש מאכלים, ישאל את עצמו מה הכי בריא לגוף, לא מה הכי טעים לי, מה הכי בריא. אחר כך הוא יראה שגם זה הופך להיות הכי טעים. כשמתרגלים לאכול בריא, מגלים שגם הבריא הוא הכי טעים. אדם שמתרגל לאכול ממתקים וכדומה, אז הוא מרגיש שזה טעים, ופירות וירקות לא טעים. אבל אם הוא יפסיק עם הממתקים, והכין לעצמו צלחות עם ירקות חתוכים, פירות חתוכים, במגוון, ויתרגל לאכול את זה במקום ממתקים, הוא יגיע למצב שהוא ירגיש שזה הרבה יותר טעים, והממתקים נעשים מאוסים בעיניו. אבל זה תהליך, כי יש תאווה, שאדם מתאווה לדברים אחרים. אז זה כלל ראשון שאומר הרמב"ם, שיוכל האדם מה שבריא לגוף ולא מה שטעים לחך, זה מה שנוגע לאיכות המזון. הכלל השני נוגע לכמות המזון, יפחות כמו רביע מסביעתו, רבע לפני שהוא מתמלא לחלוטין, הרי הקרס של האדם, מערכת העיכול, הקיבה היא כמו בלון. בלון אפשר לנפח אותו הרבה, אפילו שהאדם שבע, יכול לאכול עוד ועוד כי זה טעים והוא אוכל עוד עד שהוא לא יכול לזוז. ואז מה קורה? הוא גורם למערכת העיכול לקרוס, כשזה חוזר על עצמו הרבה פעמים, כמו מנוע שמעמיסים עליו יותר מדי, בבלנדר, הוא לא יכול לטחון עומס כזה, אז המנוע עלול להישרף. וככה האדם מזיק לעצמו במערכת העיכול. אז כמה לאכול? רבע לפני שהקיבה מתמלאת, צריך לעצור. אדם עם הזמן צריך להכיר את עצמו מה המזון שהוא צריך להניח בצלחת, כדי שיגיע למצב שהוא יפחות כמו רביע, הכוונה בסביבות. שיעור של בערך רבע מהסביעה שיעצור שם פחות. והכלל השלישי שכותב הרמב"ם, שהאדם יתעמל בכל יום, יתעמל מלשון עמל, יעייף את הגוף, אדם עצלן מטבעו. הרמח"ל כותב כי עופריות החומריות גס, אדם מרגיש כבדות, והוא עצלן. אומר הרמב"ם, תפעיל את הגוף, גם אדם שרגיל לעבודה משרדית, יושב הרבה, שימצא את הזמן לעמל, לעייף את הגוף. והכלל הרביעי, שכשצריך להתפנות, שלא ישאיר את הפסולת בתוך הגוף. שיפנה את הפסולת מתוך הגוף, ככה הגוף יישאר בריא ורענן. אומר הרמב"ם אחר כך, שמי שיקפיד על הכללים האלה, אני ערב לו, 3 מילים מאוד מיוחדות. הוא אומר, אני לוקח ערבות על האדם הזה, שהוא לא יצטרך רופא כל ימיו, ויאריך ימים כשהוא בריא, עד שיזקין וימות מזקנה. לא ימות ממחלות, ימות מזקנה. אומר, אני אחראי מי שיעשה את זה. כי האדם קיבל גוף בריא. הוא ממשיך, אלא אם כן נולד עם בעיות. זה משהו אחר. זה הרמב"ם עצמו כותב אחר כך, שאם האדם נולד עם מחלות, נולד עם בעיות, או שהוא כבר הרס לעצמו את הבריאות, אני לא לוקח אחריות. אבל אדם שנולד בריא ושומר על כללי הבריאות, אז הגוף יתפקד כל החיים עד אורך ימים ושנים. רק הבחירה נתונה ביד האדם, האם לשמור על הגבולות וליהנות תמיד, או לפרוץ את הגבולות שאלוקים אמר לו, ואז הוא מפסיד גם את העולם הזה, חוץ ממה שמפסיד את העולם הבא, אם עושה עוונות ומשלם עליהם את המחיר.